היי. היי. מה, הכל טוב? כן, הכל טוב. תגידי, חן, אני יכולה לשאול אותך משהו? כן, בטח, וזה יכול לחכות שתי דקות, אני חייבת לסגור איזה פינה. טוב, למי צריך להרביץ? מה? מי שבר לך את הלב? לא, אף אחד. זה סתם, זה קשור לתאונה של המתנדב ההוא. מה בקשר אליה? במקרה קיבלתי איזו התכתבות בין שני מתנדבים בקשר למה שהיה שם. בעצם גם את היית שם, לא? בקיצור, לא ממש יודעת מה לעשות עם זה. להראות לי אותה. לא יודעת. לא יודעת, אני לא רוצה לסבך אף אחד. מצד שני, זה גם לא נראה לי כל כך במקום להתעלם מזה. בדיוק בשביל זה אני פה. תראי, אני יודעת שאני אחד מהזקנים בשבילך, אבל אני גם חברה. אם אני יכולה לעזור לך, את לא צריכה להישאר עם זה לבד. וואלה. את חושבת שאני צריכה ללכת עם זה למשטרה? למשטרה? לא. לא, לא, מה פתאום? לא, הרי למשטרה אין מספיק חומר כדי להתעניין בזה. האמת שממש רציתי ללכת עם זה לדודי, אבל אז גיליתי ששקדי הבת שלו. זה לא ממש נראה לי פתאום הבן אדם הנכון להגיד לו את זה, שהבת שלו הייתה מעורבת בכל הסיפור הזה. אולי אני בכל זאת אלך עם זה למשטרה. לא, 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 לא. את יודעת שדווקא לדודי זה אחלה רעיון. הרי דודי הכי מקצוען, וכל מה שחשוב לו זה נהלים. זה לא משנה אם מדובר בבת שלו או בכל אחד אחר, כן? תקשיבי, אם לא נעים לך, תביא לי את זה, ואני אראה לו את זה. באמת? אין לך בעיה? ברור שלא. אנחנו פה בשביל להציל חיים. ואם מישהו עושה טעות ועוד מנסה להסתיר אותה, זה חייב לעבור הלאה. תשלחי לי צילום מסך ואני אלך לדבר עם דודי עדיין. אצלך. קיבלתי. תודה.